קוראים לי רוני חן, אני נמצאת בחברה כמעט 3 שנים, ואני מפתחת ל-Windows Agent. אז אני כותבת בעיקר ב-C++ ובפייתון, ומה שנחמד זה שאנחנו כותבים מרמת הדיזיין ועד הטסטים בסוף, ומחזיקים את הפיצ'ר מקצה לקצה. במקביל לעבודה אני גם סטודנטית לרפואה, והעובדה שהחברה מאפשרת לי את השילוב הזה מבחינתי זה מטורף. יש אנשים מאוד חזקים מקצועית, ואני תמיד יכולה ללמוד מהם, וגם העובדה שיש לי את מי לשאול שאלות ולהתייעץ על איך בסוף אני מממשת איזשהו פיצ'ר, מאוד משמעותי מבחינתי. אני לא יושבת כל היום לבד מול מחשב ושוברת את הראש בעצמי, ואני חושבת שזה בסוף מוציא לפועל תוצר טוב יותר, והתהליך כולו הוא מעניין יותר. אלה הדברים שאני חושבת מייחדים את המקום הזה.